בוקר טוב, יום ראשון, מסכת בבא ומציע דף צדיק ה. הגמרא מביאה המחלוקת על דין בעליו אמו. דין בעליו אמו הוא חידוש גדול שחידשה תורה, שכאשר אדם שומר על חפץ או שואל חפץ, והבעלים של החפץ משועבד לשומר, אזי הוא פטור בגניבה ועבדה, פטור באונס. אבל נחלקו המוראים, האם הדין הזה שהוא פטור בגניבה ועבדה הוא פטור מאונס, הוא גם פטור בפשיעה. נחלקו בזה המוראים. שאלת השאלה, מהי נקודת המחלוקת? מה ההבדל בין חיוב על פשיעה לבין על חיוב על גניבה ועבדה? אם התורה פטרה שומר שכר שחייב בגניבה ועבדה, כשבעליו אמו פטרה אותו, אז מה בין זה לבין חיוב פשיעה בשומר חינם? או חיוב פשיעה בשומר שכר. הרי מילוניל הציע לפרש ככה, שמי שאומר שחייב, הוא סובר שפשיעה זה בכלל לא הלכה בהלכות השומרים, אלא זה הלכה בהלכות נזיקים, כמו מזיק, אז במילה אין דין של בעליו אמו. אבל מי שסובר שזו הלכה בהלכות השומרים, אז ממילא, אם זה הלכה בהלכות השומרים, אין הבדל בין דין שומר כזה לדין שומר כזה, ולכן יהיה פטור. מה יכולה להיות נפקמינה? מה יהיה הדין באדם שהזיק בידיים? אם אתה אומר שהסיבה שבגללה הוא פטור, כי זה הלכה בהלכות שומרים, ששומר חייב בפשיעה, אבל זה נכון אם הוא פשע, אבל אם הוא הזיק בידיים, ברור שעל זה לא נאמר דין בעליו אמו, וכך באמת כותב המאירי והמשנה למלך, שברגע שהוא עשה מעשה הזיק בידיים, זה לא שייך בכלל לדיני שומרים, ולכן יהיה חייב. אמנם הרייבד סבר שכשאישה שוברת כלי, בעלה ואימו, ולכן היא פטורה על זה, משמע שגם במזיק בידיים יש דין של פטור של בעלה ואימו. צריך לומר, אז זה שואל המשנה למלך, שהרייבד אומר במפורש במקום אחר, שעל מזיק בידיים אין פטור של בעלה ואימו. אז אם כן יכולה להסתירה ברייבד, צריך לומר שיש הבדל כנראה בין מקרה שהוא הזיק בכוונה להזיק לא בכוונה. אם הוא הזיק לא בכוונה, זה הלכה בדיני השומרים. אם זה הזיק בכוונה, אז הוא יהיה חייב. למרות שבהיגיון קשה לי להבין את זה. כי זה שאדם המזיק חייב בין בשוגג ובין במזיק, זה לא הלכה בהלכות שומרים שהוא חייב בשוגג. זה הלכה בהלכות אדם המזיק שהוא חייב בשוגג. אז למה שיהיה הבדל? והנה, הרמב״ם, יש סיפור מאוד מעניין ברמב״ם. מצד אחד, הרמב״ם סובר שפשיעה, אדם חייב, שומר חייב לשלם כשהוא פושע, גם במקום שהוא שומר על עבדים, קרקעות ושטרות. ולמה? הטענה של הרמב״ם היא שפושע הוא מזיק. כלומר, לפי זה הרמב״ם סובר ברמה העקרונית, שכל שהתורה פטרה שומר מדיני שומרים בהלכות קרקעות ועבדים, זה דווקא בגלל בדיני שמירה. אבל אם זה בדיני נזק, הוא יהיה חייב. שואל אליו הרייבד, אם ככה, איך נסביר את הדעה שאומרת ששומר שפשע פטור בבעליו אמו? הרי לכאורה, אתה בעצם אומר קטגורית שיש דין מזיק. באמת יש בפשטות הרמב״ם, טוב, השאלה מה הרמב״ם סובר, אולי הרמב״ם פוסק הלכה לא כמו. אז באמת יש בדבר הזה כמה תירוצים מאוד מעניינים. יש כאלה שרצו לחלק בדעת הרמב״ם בין פשע ועשה מעשה בידיים, שזה מזיק ובו באמת לא יהיה פטור, לבין כשהוא לא עשה בפשיעתו מעשה בידיים, שהוא לא נחשב כמזיק. ואז באמת יהיה את הפטור של שמירה בבעלים. אז מה שהרמב״ם כותב, כל פושע מזיק הוא באמת אין הכוונה שכל פושע מזיק, אלא הכוונה היא שהוא דומה קצת למזיק. אבל ודאי שמזיק הוא יותר גרוע. זו אפשרות אחת. יש אפשרות שנייה שהש"ך אומר
שהרמב״ם לא מתכוון לומר שמת פשע הוא מזיק, אלא שפשע הוא כמו מזיק, שחייב מסברה וללא שכתבה התורה את חיובו, בכל אופן הוא חייב. אז גם כאן, ברגע שהוא פשע, קיבל על עצמו לשמור ולא שמר, אז ממילא הוא יהיה חייב. אלא שלפי זה נצטרך להסביר למה יהיה פטור של, לא יהיה פטור של, סליחה, יהיה פטור של בעלה ואמו, אבל לא יהיה פטור של עבדים ושטרות וקרקעות. אז זה אומר שכשבעלה ואמו אומר השח, הפטור הוא בגלל שהוא לא שומר, כי הרי כמו כל אדם שלא שומר את חפץ חברו, כי הוא לא התמנה להיות שומר. כי ברגע שבא אליו אמו, כאילו החיוב ושמירה לא נמצא עליו. אז זו הטענה. אבל בעבדים וקרקעות יש לו שם של שומר. רק שהוא שומר שהתורה פטרה אותו. אז התורה פטרה אותו מדברים מסוימים, לא פטרה אותו מדברים אחרים. נעצור כאן, בוקר טוב.